הוד השרון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה, בכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, היום ערב מאוד קדוש ומיוחד עבורי, ובטח גם למשפחה היקרה, שכמעט חודש בחודשו אנחנו פה לעשות שיעור תורה לזיכוי הרבים. לפעמים זה מצולם ולפעמים לא, אבל ברוב השיעורים שעשינו פה הם היו כמובן שמצולמים, שכל השיעורים אחרי זה עלו לכל הרשתות שלנו, והשתבח שמולד שהרבה אנשים התחזקו עם זה מאוד. זה השמחה הגדולה שלי, ואם אני שמח בזה בטח ובטח שהקדוש ברוך הוא שמח בזה ביותר. השיעור הזה היום הוא לרפואת ישורון בן שרה, הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה, בריאות איתנה, ושיזכה אותו הקדוש ברוך הוא לנס גלוי בעזרת השם, ושכל הדברים הכי טובים שיקרו לו אך ורק לטובה. וזה גם חלק מהשיעור שלנו היום, שיעור שאני אתמול הכננתי לדבר על משהו אחר היום, אבל אחרי השיחה הקצרה שהיה לי עם הבן שלו, עם דניאל הצדיק, אמרתי שאני חייב לבוא ולשנות את הנושא של השיעור הזה. קודם כל, בשבילי. קודם כל, בשביל שאני אבין כמה דברים, כי עצם השיחה הזאת אתמול זה באיזשהו מקום, זה נתן לי זווית חדשה על החיים. ואמרתי ששווה לבוא ולדבר על זה גם, שכמו שאני הכנתי את השיעור הזה מאתמול עד היום ולמדתי אותו, לא שווה להשאיר אף שיעור בתוך המגירה, אלא לבוא ולדבר עליו. גם שהדברים לפעמים לא נשמעים הכי טוב, אבל זו האמת, והקדוש ברוך הוא, החותם שלו זה אמת. בראשית ברא אלוהים, סופי התיבות, סופי המילים שמה זה אמת. הקדוש ברוך הוא, תחילת התורה שלו היא אמת. לא כל אמת צריך לבוא ולהגיד אותה ולצרוח אותה בראש חוצות, אבל אם יש אמת שאפשר לבוא ולשנות אפילו במקצת את האנשים ואת הבחורים הצעירים ואת האנשים הצדקניות שבאות לשיעורים ושומעות אותם, אז זה שווה בשבילי הכל. הצילום והעריכה פה היום יתרמו על ידי שרה הצדיקה, שלהבדיל אלף הבדלות, זה היה לעילוי נשמת אימא שלה, חביבה בת פנינה, זיכרונה לברכה, שהיא באה ואמרה ש... היא לא יכולה להגיע לשיעור הזה, אבל היא רוצה כן לראות אותו, ושהוא יהיה בכל הרשתות. זה היא באה ותרמה את הצילום הזה היום. קהל קדוש, יש מתנה גדולה ביהדות, מתנה ענקית ונשגבה מאוד. אולי חלק מהאנשים פה לא יסכימו איתי, אני לוקח את זה בחשבון, אבל זה לא שהם לא מסכימים איתי, הם יכולים איתי לא להסכים, אין שום בעיה עם זה. הם לא מסכימים עם התורה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר שיש מתנה גדולה שקורית לבן אדם במהלך החיים. אין בן אדם שלא מקבל את המתנה הזאת. והמתנה הזאת, זה, אולי זה נראה לנו בהתחלה, זה נראה לנו כמו איזה גזר דין מוות או איזה גרזן שרודף אחרינו. אבל הקדוש ברוך הוא קורא לזה איסורים. האיסורים שקורים לאדם במהלך החיים שלו, אומרת הגמרא, איסורים ממרקים עוונותיו של האדם. יש דברים שבן אדם קוראים לו במהלך החיים, במהלך היום, במהלך השבוע, החודש, דברים לא פשוטים שקורים לו, והוא עובר ניסיונות מאוד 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 קשים. אבל לא לשכוח שהקדוש ברוך הוא נתן את האיסורים האלה אך ורק לטובת האדם. לפעמים אבדה, ואני לא מדבר חד ושלום על אבדה של בן אדם, אבל גם התורה אומרת שגם אבדה של הבן אדם עצמו, זה יכולה להיות טרגדיה נוראה, אבל אנשים לפעמים אולי לא מבינים שזה הדבר הכי טוב בשביל הבן אדם הזה כרגע. אני יודע שזה קשה לשמוע את הדברים האלה, זה דברים לא פשוטים. רבנו בחיי כותב בספר חובות הלבבות בשער הביטחון, אם יש משהו שהקדוש ברוך הוא אוהב הכי הרבה בעולם הזה, תדע לך, זה אותך. הוא אוהב אותך יותר מאשר אפילו אמא ואבא שלך אוהבים אותך. ואם אתה קיבלת ממנו עכשיו משהו שנראה לך
דבר שאולי הוא לא הכי טוב, דבר שלא מתקבל לך על הדעת, דבר שבטבע שלך זה לא מסתדר, תדע לך, אתה לא יודע מה קורה מאחורי הפרגות של הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא יש לו מתנה ששמה איסורים. ובשיעור הזה היום, מי שישמע אותו מההתחלה ועד הסוף, יבין שלפעמים הדברים שמעכבים לו, שבאים באיחור, האבדה הכי גדולה של האדם, לפעמים נראה לו שזה הצרה הכי גדולה שיכולה להיות לו. וחד ושלום, אני לא מדבר, עוד פעם אני אגיד את זה, אני לא מדבר על אבדה של בן אדם, אני מדבר על דברים שנאבדים לבן אדם במהלך החיים. הדוחק שבן אדם שהוא נמצא בו, האיחור שהוא מגיע לאיזה מקום והוא חושב שוואי, אני מאחר, יו, אכלתי אותה, יו, הפסדתי. ידע לך, אתה לא הפסדת. אתה נראה לך שאתה הפסדת. אבל אף אחד בעולם לא יודע מה קורה מאחורי הפרגות של הקדוש ברוך הוא. אף אחד לא יודע למה לא הגעתי לנקודה הזאת, רציתי להיות בקרבי רבנו. זה היה החלום שלי. 669, קומנדו, קומנדו ימי, רציתי להיות חובל, רציתי להיות. אך, למה שמו אותי בשקם אבל? רציתי להיות קרבי. תדע לך שאם חד ושלום יכול להיות שהיית קרבי, לא היית חוזר הביתה לאמא שלך. יכול להיות שאם חד ושלום היית, החלום שלך היה להיות במשמר הגבול, איזה מישהי אמרה לי, איזה מישהי שהתגייסה, אני רוצה להיות רבנו במגב. אין, המדים האלה עושים לי את זה. אמרתי לה, רק דבר אחד תעשי, וזה גם מה שאמרתי פה לשתי אנשים ששאלו אותי את השאלה הזאת, שאני באתי לפה לפני שבועיים, לפני שבוע. אמרו לי, הרב, מה אתה אומר ככה וככה, האם כדאי, האם לא כדאי, יש לי קורס כזה, קורס קצינים כזה, יש לי קורס זה, יש קורס... מה אתה אומר, זה כן טוב, זה לא טוב? אמרתי לו, תקשיב טוב. תתפלל לקדוש ברוך הוא, שאם זה לטובה, שיעביר אותך. ואם זה לא לטובה, שלא תעבור את זה. לא, אבל פספסתי. לא פספסת. קדוש ברוך הוא הוריד ממך משהו, אתה אפילו לא יודע את זה. יש מישהו אומר לי ככה, כל רחמנה אביד לתו אביד. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, עושה לטובה. הוא לא אשריך, כן רבנו, אני לומד שער הביטחון, ואני פה, ואני שם, ואני זה, ואני זה, אני מכיר אותו טוב. הוא חבר. קם בבוקר, שריטה על כל האוטו. מתקשר אליי, אבל רבנו, הנחתי תפילין. נו בסדר, הנחת תפילין. נו, אבל רבנו, למה הקדוש ברוך הוא שרה לי את האוטו? טמבל, זה במקום שיהיה לך שריטה על הילד. קדוש ברוך הוא שבר לי את הצירייה. מצוין. זה במקום שהבת שלך תשבור את היד. קדוש ברוך הוא עשה לי ככה. בסדר. יש מישהו הפוך ממנו אומר לי. אתה יודע, היום רבנו, השם, היום עשיתי דווקא לקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, באמת, מה עשית? אומר לי, היום לא הנחתי תפילין. נו. ולמי עשית דווקא? אני קמתי היום בבוקר, צד שמאל, אתה עוד שומע מה קורה לי? גם פיתרו אותי מהעבודה, גם היה לי ככה, מישהו שהגשתי אותו, אני אוהב אותו מאוד. גם היה לי זה, לא בא ללכת תפילין, למה דווקא אני עושה? אני אסיים, בוא אני אגלה לך משהו. עשית דווקא לקדוש ברוך הוא, לא עשית לו דווקא. אתה יודע איך קוראים לשם יתברך? אדון הכל היה הווה ויהיה. מי שלא יהיה פה, זה לא הקדוש ברוך הוא, זה אתה. אם לא הנחת תפילין ועשית דווקא ולא שמרת בדווקא ולא עשית דווקא, עשית דווקא לעצמך. כי הקדוש ברוך הוא לא משנה לו המצוות שלך. נכון, הוא שמח בבנים שלו שעושים את המצוות. אבל אותו זה לא משנה אם עשית או לא עשית. אותו זה לא משנה. ואת מי זה משנה? אותך. תדעו לכם, אומרת הגמרא, כל הדוחק את השעה, השואה דוחקתו. כל מי שדוחק את השעה בכוח, כל מי שעושה דברים בכוח, כל מי שמתאבד במרכאות על תפקיד שמגיע לו בכוח, כל מי שמתאבד על בית שאמור להגיע לו בכוח, תדע לך, הכוח הזה, השעה הזאת שאתה דוחק את השעה, השעה בסוף תדחוק אותך. יש מישהו, לא עליכם, לא על אף אחד מעם ישראל, מכפר שמריהו, כל החיים היה לו חלום. אני רוצה בית עם בריכה. בית, אני רוצה בית עם בריכה. זה החלום שלי. והשם שם לו מה זה רגליים. לקח לו כמעט 12 שנה לבנות בית עם בריכה.
אתם יודעים כמה זה, ב-12 שנה אתה בונה 4 שכונות, אתה לא בונה בית. השם לא רצה שיהיה לו בית, אבל מה הוא עושה? הוא דוחק את השעה. אני רוצה שיהיה לי, אני רוצה. לא על אף אחד מעם ישראל, אני לא רוצה להגיד לכם מה קרה לו בבית הזה, לילד שלו בבריכה. אתה דוחק את השעה, אתה רואה שלא הולך לך. אתה רואה שהדבר הזה שצריך להשיג אותו, אתה לא תשיג אותו. בשביל מי זה? זה בשבילך. אבל רבנו, אבל קשה לי. קשה לך, יופי, זה בשבילך. כל מה שקורה לבן אדם בעולם הזה, זה אחד יחיד ומיוחד, הגמרא קוראת לו, הזוהר קורא לו, מרנה דחושבנה. קדוש ברוך הוא, הוא מישהו עושה את החשבון המדויק לבן אדם, כמות האיסורים שנקבעה לך בראש השנה, זה הכמות איסורים שאתה תקבל אותה. עד סוף השנה. כמות הפרנסה נקבע לך בראש השנה, אתה תקבל אותה עד סוף השנה. כל הדברים נקבעים לאדם מתשרי עד תשרי חוץ מתשרי. עכשיו היה פסח, הטעם של המצה עדיין בפה, תכף מה אנחנו עושים? סליחות, חודש אלול. עוד שבוע ומשהו, חודש אלול. אתם שמים לב איך הזמן עובר? אתם יודעים, אני שואל תמיד את האנשים בחודש אלול, תסתכל מחודש אלול שעבר, כמו שאנחנו אומרים ביום הכיפורים, מיום הכיפורים הזה שעבר עלינו, אותו דבר, מחודש אלול שעבר עד החודש של אלול הזה, תשפ"ג ג', כמה אנשים כבר לא נמצאים איתך משנה שעברה עד השנה הזאת? אתה יודע מתי זה נקבע להם? בשנה שעברה. כמה בן אדם צריך להתאמץ ולא לבעוט באיסורים שהשם מעביר אותו. כי כל האיסורים שהבן אדם עובר אותם זה נטו, אך ורק לטובתו. יש בחורה, באמת, אני לא יודע איך הם עושות את זה, אבל זה הרעה חולה של הדור, זה הדברים הגרועים שבדור, לא רחוק ממכם מפה, מכפר סבא, אני לא יודע למה הם עושות את זה, אבל ממש, אני לא שופט אף אחד, אני לא, יש אחד בעולם שהוא אדון כל הארץ, שהוא המלך המשפט, הוא עושה הכל, אני לא שופט אף אחד. היא הצטלמה בסיטואציות מסוימות, שלחה את זה לחבר שלה, והחבר שלה נפרד ממנה, הם נפרדו, והוא אמר לה שאם היא לא תעשה ככה וככה, אז הוא יפרסם את התמונות האלה שלה. היא רוצה להתאבד. היא כבר השתבח שם לא עד שהיא לא התאבדה. אבל למה להביא על עצמך כאלה דברים? למה להצטלם במקום, למה להצטלם בסיטואציות כאלה? למה לעשות את בת ישראל? עשינו פה שיעור שלם לפני כמעט שנה. באוגוסט שנה שעברה זה היה למניינם. על כל העניין של שמירת העיניים. למה את עושה את זה לעצמך? אחרי זה את בוכה על דברים רעים שקורים לך. אחרי זה את בוכה על כל האיסורים שאת עוברת. דעת מי הביא את זה על עצמך? את. למה השם עושה לי את זה? זה לא השם עושה לך את זה. זה את הבאת את זה על עצמך ועכשיו זה קורה כי בדרך הטבע של העולם השם עושה את זה. אבל מי עשה את זה? מי הביא את זה על עצמו? את. אני אומר לבנות ישראל, דעת מה את? את קודש קודשים. אומרת הגמרא, בזכות נשים צדקניות נגאלנו, בזכותם אנחנו עתידים גם להיגאל. כל הגאולה של עם ישראל זה תלוי באישה. למה את עושה את זה לעצמך? מישהו מבקש לשלוח תמונה? אל תגידי לו לא, תחסמי אותו. אבל כל דבר יש אנשים שצדיקים ורע. מה? צדיק ורע לא משל וטוב. תכף גם לזה נגיע, תאמי לי. אתם יודעים למה אני אומר לכם את זה? אני לא אומר כולם. אני אומר הרוב, כי לא באמת כולם. מה שאני עכשיו הולך להגיד זה לא בכלליות. אבל אני רוצה שתשימו לב לאיזה משהו. כל הזוגיות, כל זוגיות שמתוקשרת היום בכל התקשורת, כל זוגיות שמתוקשרת היום,
ורואים איפה הם נמצאים, ורואים איך הם זה, עושים ככה, ואיך הם טסים לפה, ואיך הם הולכים לשם, ומביאים מצלמות לתוך הבית שלהם, ומחוץ לבית שלהם, כל זוגיות כזאת, בין אנשים שהם בוודאי מפורסמים, בין פחות מהם, בסוף זה נגמר. בסוף זה נגמר בגירושים. בסוף זה נגמר. למה? הבאת לעצמך לתוך הבית חצי מיליון עיניים. מיליון עיניים. למה אתה עושה את זה לעצמך? תשימו לב, כמעט כל מי שמתוקשר היום, כל זוגיות מתוקשרת היום, מגיע בסוף לאבדון אחד גדול. למה? הבאת על עצמך כל מיני דברים מאוד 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 קשים. הבאת על עצמך כל כך הרבה עיניים שיסתכלו עליך, שיחוו את הדעה עליך, שיקחו ממך את כל הברכה שלך. כי כל הדבר שסמוי מן העין, שורה בו הברכה. ואחרי זה אתה בוכה על האיסורים האלה. תדעו לכם, אומר הרמב"ן הקדוש, רבי משה בן נחמני, שהדבר הכי קשה שקורה לעולם, לאדם בעולם הבא, הכי קשה שיש, האיסורים הכי קשים בעולם הבא, זה הבושה. ולהבדיל, הוא אומר, בעולם הזה, המתנה הכי גדולה שבן אדם יכול לעבור, זה בושה. שמביישים אותו. למה? כי זה הכפרת עוונות הכי גדולה שלו. שמישהו בא ומבייש אותך בסופר וצועק עליך ומדבר אליך לא יפה ומשפיל אותך ועושה לך דברים רעים, תדע לך, זה מתנה. כי הקדוש ברוך הוא, הדרך הכי טובה לייסר את האדם זה בושה. שקורא לבן אדם דברים רעים, זה במקום שיקחו לו יד. זה במקום שתבוא עליו איזה מחלה, השם ירחם. למה? ביישו אותך, הלבינו אותך כאילו מתת. השפילו אותך באיזה מקום, דע לך, זה המתנה הכי גדולה. בן אדם עכשיו עשה, חד ושלום, תפסו אותו כל האלה שאופסים בתוכניות של הטלוויזיה, עם כל ה... יצאת הצדיק, יצאת הזה, יצאת הזה, ותפסו אותו על חם, תדע לך, כמה שזה נשמע רע. זה מתנה הכי גדולה מהקדוש ברוך הוא שיכולת לקבל. למה? שני דברים קרה. גם התביישת, וגם הפסקת להיות נוכל מול אנשים. גם הקדוש ברוך הוא אמר תעצור, וגם התביישת, וגם השם ניקה אותך. אני אומר לכם, זה רק הקדמה של השיעור, אני עוד לא התחלתי אותו, אבל רק שתדעו, שהדבר הכי טוב שיכול לבוא על האדם, בין אם זה נראה לנו, בין אם זה לא נראה לנו, זה איסורים. כי איסורים הם מרקים את העוונות של האדם. הכי הרבה בעולם. מה אמרת? מנקים? מנקים. מנקים את כל העוונות של הבן אדם. אומר דוד המלך, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. אומר דוד המלך, לפני שאני אומר לך את המזמור הזה, תדע לך, תמיד טוב להודות לקדוש ברוך הוא. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. תדעו לכם, יש הרבה אנשים, קורא להם הרבה טוב בכל החיים. מלא. הם מודים לשם יתברך, כפרה עליו, תודה רבה, עזר לי, קניתי בזכותו בית, יש לי את זה ויש לי פה ויש לי שם. להגיד בבוקר שטוב לך, חסדך. שטוב, יש לי אור. אבל איפה האמונה הכי חזקה של היהודי? ואמונתך איפה? בלילות. שחושך, שקשה לך, שעובר עליך דברים קשים, דוד המלך אומר, תדע לך, אני אף פעם לא שכחתי את הקדוש ברוך הוא, שהיה לי רע, שהיה לי קשה. שבטך, אומר דוד המלך, ומשענתך, המה ינחמוני. אבא שבשמיים, גם שאתה מרביץ לי שבטך, ומשענתך, שאני נשען עליך, זה מה שמנחם אותי. גם שאני מרגיש אותך לפעמים, שאני שם עליך את הראש, שאתה מחבק אותי ריבונו של עולם, אבל גם שאתה מרביץ לי, המה ינחמוני. זה הנחמה הכי, הכי, הכי גדולה שלי. תדעו לכם, שאל אותי מקודם, דניאל הצדיק, אומר לי, מה אבל, רבנו, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, איך זה יכול להיות? אתה רואה אנשים רשעים, הולך להם, בא להם, יש להם, בלי סוף. רבנו, אוכלים חזיר, רבנו, לא מתביישים, חזיר ביום כיפור. אוכלים חזיר, נותנים לאנשים, עושים רע,
איך השם פתאום נותן להם איזה מרצדס, איזה BMW, איזה משהו, איזה פה, איזה שם? איך יכול להיות כזה דבר? בוא על זה שתסביר לי. אמרתי לו, אני לא יכול להסביר לך כלום. יש לנו רשי, רשי הקדוש שבתורה. הוא כותב בפרשה האחרונה שלנו, פרשת ויתחנן. שהקדוש ברוך הוא כתוב עליו, משלם לשונאיו אל פניו להעבידו. קדוש ברוך הוא, ראיתם פעם מישהו שהוא שונא אותו והקדוש ברוך הוא, ויש מישהו שהוא משלם לו? יש כזה דבר? הקדוש ברוך הוא האל הנאמן לשלם שכר לכל אחד. לא מקפח הקדוש ברוך הוא שכר מאף בריאה. אפילו בהמה שעשתה איזה משהו טוב פעם ואין לה בינה, יש לה שכל אבל אין לה בינה, יש לה חוכמה אבל אין לה דעת כמו לבן אדם, אפילו הקדוש ברוך הוא ייתן לה גם שכר פעם. כי הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר אף בריאה. אבל שמעתם על מישהו פעם שנותן שכר למישהו שהוא שונא? מתן עליי מישהו שהוא שונא? רק הקדוש ברוך הוא כזה. כתוב בסוף הפרשה, משלם לשונאיו אל פניו להעבידו. באלף, לאבד אותם. רשי כותב, משלם לבן אדם שכר בעולם הזה, כדי להעביד אותו מהעולם הבא. בטוח שהרשע הזה פעם עשה גם מעשים טובים. הניח תפילין, שמר שבת בבר מצווה, שמר שבת בחתונה שלו. הוא עשה כמה דברים טובים, נכון? אבל הוא עושה מנגד המון המון דברים רעים. ותדעו לכם, אומר הארי הקדוש, הוא היה קודש קודשים, כל מילה שלו זה ברזל. אומר הארי הקדוש, תדע לך, הקדוש ברוך הוא נוגע בכל יהודי בעולם. כל יום 100 פעמים. אתם יודעים מה זה 100 פעמים? 100 פעמים שהשם יתברך בא ונוגע בבן אדם בהשגחה פרטית. כל יום! נותן לו נצנוצים. נותן לו לשמוע שיעור תורה. נותן לו פתאום להיכנס לאיזה שיבה. נותן לו לשמוע איזה משהו. שתחזור אליו! אבל יש אנשים, אומר רשי, תדע לך, הקדוש ברוך הוא משלם להם את כל השכר בעולם הזה! בתי מלון, מלונות. רכבים, כספים, בתים, דונמים, מלא! למה? רבי דניאל, כדי להעלים, להעביד אותה, מאיפה? מהעולם הבא. שבעולם הבא לא יהיה להם שום דבר. למה? שילמתי לך הכל פה, איפה? בעולם הזה. למה? היית כל כך טבוע בעולם הזה. חשבת שהעולם הזה זה העיקר. העולם הזה זה לא העיקר. אנחנו פה בפרוזדור להגיע לעולם הבא. תשאל בן אדם בן 70, בן 80, תשאל. תשאל אותו, תגיד לי, איך עברו לך החיים? תגיד לך, ברגע. וואלה, אני זוכר שאימא שלי בגיל 10 הביאה לי סוכריות עדיין. בגיל 5 אני זוכר שאבא שלי לקח אותי בבימבה. היום אתה בן 70! אדם לאבל דמה, ימיו כצל עובר. מה זה אדם? האדם הראשון אומר את התורה, חי כמה זמן? כמה זמן? 930 שנה. אבל הבן שלו כמה זמן חי? 70 שעות. אדם לאבל דמה. מה? 70 שעות ו-930 שנה? אותו דבר. למה חייב כצל עובר? תדעו לכם רבותיי, אנחנו לא יודעים ואנחנו צריכים להאחז באמונה שלמה, וזה לא מספיק לפעמים, אלא בביטחון גדול שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, עושה לטובתנו. וזה קשה. וזה לא פשוט. אני לא אומר שזה פשוט. זה קשה. אבל חייב להאמין באמונה שלמה שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, בשביל מי הוא עושה? הוא עושה את זה בשבילי. יש לי מישהו בבית כנסת, תחזיקו טוב את הכיסאות למה שאני הולך עכשיו לספר לכם. יש לי מישהו בבית כנסת, בן 60. חטף את המחלה, השם מרחם, לפני כמה שנים. הוא היה בן 60, היום הוא בן 70 פלוס. חטף את המחלה. בכי, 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 לא הוא, אשתו. אמר לה, פלונית, למה את בוכה כפרה עלייך? קוראי לי לבית דין של מעלה! קדוש ברוך הוא קורא לי, אני אשמח, אני צריך לשמוח, לא לבכות. לא, מה, מי הייתי מגדת המשפחה? מי פה, מי שם, מי זה? אומר לי, אברהם, אתה יודע מה לא עשיתי אף פעם? בחיים שלי לא שאלתי למה הקדוש ברוך הוא עשה לי את זה, אלא שאלתי אותו, למה אתה עושה לי את זה?
תראה לי למה אתה מעביר אותי את זה. לא למה אתה מעביר אותי את זה. למה יאמרו הגויים? עיין האלוהים. ככה אומר דוד המלך. לא למה. אלא למה אתה מעביר אותי את זה. תראה לי במה אני צריך להשתנות. במה אני צריך להתחזק עוד. הוא עבר את זה בסוף. היה לא פשוט. עשו לו ניתוח, הורידו לו את זה. אבל השתבח שמו לעד. היום גביים אסור לבית כנסת. לפעמים הקדוש ברוך הוא מביא לנו ניסיון, ניסיון קשה. אבל ניסיון, קוראים לו ניסיון מלשון נס. מה זה נס? להתנוסס, הקדוש ברוך הוא רוצה להרים אותך עוד. כי הקדוש ברוך הוא אומר השערי תשובה, כי לא אכפוץ במות המת. יש בן אדם שהוא כבר מת, הוא חי אבל הוא מת. אני לא רוצה שהוא ימות, מה אני רוצה? שהוא יחיה. אז מה אני עושה? לפעמים, כך אומר השערי תשובה, מביא לו קשיים שמהקשיים האלה בן אדם צומח. אני מכיר בן אדם, חבר, 35 מיליון שקל חובות, רבי דניאל. שמעת? 35 מיליון שקל חובות, אין לו כלום. אין לו בית שלם, יש לו חצי בית. אומר, מעולם לא אמרתי ולא התלוננתי לפני הקדוש ברוך הוא. בחיים שלי, אברהם, בחיים. לא התלוננתי על מה שהוא עשה לי. אבל אמרתי לו, אני בטוח שכל מה שאתה מעביר אותי, אתה מעביר אותי מה? לטובתי. כל מה שאני עובר, אני עובר למה? אך ורק לטובתי. ברוך השם, היום הוא יצא מזה, היום במקום אחר לגמרי, השתבח שמו לעד, לא חייב כסף לאף אחד, השתבח שמו. למה? בן אדם צריך שיהיה לו אמונה, ולא מספיק. יש להרבה אנשים אמונה, אבל אין להם ביטחון בהשם. ככה אומר שער הביטחון. לפעמים חסר לבן אדם ביטחון. קשה לי לעבור את זה. קשה לי. נכון, לעבור ניסיונות, ייסורים, זה לא פשוט. אני יודע את זה, אני יודע את זה גם על עצמי. זה לא פשוט, אבל זה שווה. כי אחרי האיסורים האלה אתה עולה במעלות גדולות מאוד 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 כלפי הקדוש ברוך הוא. רבנו ישבר לי האייפון. רבנו יש לי פנצ'ר. רבנו זה. בוא אני אקח אותך. אתה חושב שזה איסורים? בוא. בוא אני אקח אותך לבית חולים איכילוב בהחלקה על שם דנה בקומה חמישית. בוא תראה כמה ילדים שם שוכבים. בוא תראה מה זה איסורים באמת. בוא אני אקח אותך. בוא תראה באמת מה זה איסורים. אתה חושב שמה שאתה נמצא עכשיו, החיים קשים? אתה לא יודע מה זה חיים קשים באמת. כל מה שהקדוש ברוך הוא מביא עליו, מביא עליו למה? לטובתו. שתדעו לכם את זה. אספר לכם איזה משהו אישי על עצמי. לפני 3 חודשים נסעתי לשיעור ביוקנה המלית. למישהו שאני מאוד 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 אוהב אותו, שחף הצדיק, שמזמין אותנו לשיעורים אצלו בבית כנסת הקדוש שם, שיש בית כנסת עתיק מאוד. ונסעתי עם האוטו שלי, נסיעה של 2 פלוס, השתבח שמו לעד, לא התלוננתי על שום דבר. לא, אצלך זה 1.5 שעות. אתה יותר קרוב, אני יותר רחוק, רביבי. נסעתי. אני נוסע, השתבח שמו לעד. עשיתי שם שיעור, לא על אף אחד מעם ישראל, על האבון הזה שנקרא אבון אשת איש. מאוד קשה. שיעור מאוד רציני, שיעור מכל הרבדים, מהזוהר, מהמדרשים, ממעשים שאני מכיר אותם, שסיפרתי אותם גם בשיעור. ממליץ לכם לראות את השיעור הזה. ובדרך חזרה מהשיעור, היה שיעור כזה מוצלח, שהוא נתן לי לבחור גם את הנושא שלו. בדרך חזרה מהשיעור אני רואה שהאוטו שלי מתחמם בכביש 6, אבל מה זה מתחמם? כבר הגיע כמעט לאדום, מצאתי את האוטו בצד. 6-7 שעות המתנתי לגרר באמצע כביש 6. אמרתי, ריבונו של עולם, מה אני עושה פה? למה זה קורה לי? כאילו, מה אתה רוצה להראות לי? מה? בוא תגיד לי, תראה לי. בא אחד החברים שלי,
משה הצדיק בא ולקח אותי הביתה עם האוטו שלו בשעה כמעט 5 בבוקר זה היה. אבל תדעו לכם שהשיעור הזה ביוקנעם עילית זה השיעור בן פורת יוסף עם כל התקצירים שעשינו מעל 200 אלף צפיות. זה השיעור הכי מוצלח שלנו. בכל הזמן הזה של, של הזיכוי הרבים, זה השיעור הכי מוצלח שיש. היה קשה? עברנו את זה? השיעור הזה נערך? איסורים קשים? בדרך נשרף הראש מנוע, הלך ראש מנוע, הלך האוטו. הלך האוטו, אבל זה לא סתם הלך האוטו. הלך האוטו מסיבה שיש לקדוש ברוך הוא. אני לא יודע מה היא, אבל זה השיעור הכי מוצלח שיצא. זה השיעור עם הכי הרבה צפיות, עם הכי הרבה תגובות, עם הכי הרבה, הכי הרבה, כמעט, כמעט 200 אלף צפיות, אפילו, סליחה, כמעט 250,000 צפיות הוא כבר הגיע עם כל התקצירים שלו. ואני שמח בזה מאוד. שבוע שעבר עברתי דירה, איך שאני עובר את הדירה, המייבש קביצה, בום, נחת לי על הרגל. חשבתי ש... מה זה חשבתי? ראיתי כוכבים, רבנו. ראיתי כוכבים, זהו. אמרתי, וגם באותו יום שאני עובר דירה, גם יש לי שיעור, אמרתי, זהו, נגמר הסיפור, זהו. אני אבוד, אין שיעור היום, אין כלום. הרגל שבורה, נגמר. מייבש קביצה, בום, על הרגל. השתבח שמו לעד. עם כל, כל הניגונים ניגנתי שם. אמרתי, אבא, אלווה, לא יודע, שאני לא אעבור דירה היום, אבל שיהיה שיעור תורה היום, ריבונו של עולם. אל תבטל לי את השיעור. הלאה, השתבח שם הולד, שמתי את הרגל במים קרים, מים חמים, פולסים, חבישות. באותו מצאתי לה השיעור תורה, השתבח שם הולד, שלא היה, לא היה, לא, לא שבר, לא נקע, לא שום דבר. וחשבתי שאני שברתי את זה לגמרי, השתבח שמו. גמרא אומרת, שיש מישהו בשם רבי יהושע בן לוי. זה אחד מן עשרת הצדיקים שהובטח להם בחייהם להיכנס לגן עדן. אומרת הגמרא, הוא צם והתפלל לקדוש ברוך הוא לראות את מי? את אליהו הנביא. אני רוצה לראות אותו. צם, התפלל, צם, לא אכל, לא שתה, צם, התפלל, התפלל, התפלל. מי נגלה אליו? אליהו הנביא. זה כוח של התנאים של פעם, אין כאלה, כאילו, אם יש אנשים כאלה היום, אנחנו לא מכירים אותם. אבל זה היה רבי יהושע בן לוי. בא אליו אליהו הנביא, אמר לו, נו מה? למה קראת לי? אמר לו, אני רוצה להתלוות אליך. אמר לו, להתלוות אליי? אמר לו, כן, אני רוצה לראות מה אתה עושה בעולם. אמר לו, אין לי בעיה שתתלווה אליי, ככה הגמרא אומרת, אין לי בעיה שתתלווה אליי. אבל מילה אחת אתה לא שואל. אתה מוכן? אמר לו, אני מוכן. תזכור, ברגע ששאלת אותי משהו, נגמר הסיפור. אין יותר, זהו. נגמר ההסכם בינינו. אתה חוזר לאן שאתה חוזר. טוב. אליהו הנביא ויהושע בן לוי מגיעים לאיזה בית אחד, יום אחד, בית של עניים מרודים. אבא, אמא, ילדה, בית כחוש, פרק, פרה, זהו. אין כאילו, הפרה שמה שלהם, זאת שמביאה להם את הפרנסה הביתה, גמורה כמעט לגמרי. הוציאו להם קצת, באו, הוציאו להם קצת, קצת חלב, קצת עוגיות, ישבו, עיברו איתם. ביציאה, אליהו הנביא מתפלל, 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 מתפלל. מה קורה רבנו, אומרת הגמרא? מתה הפרה. הפרה שמפרנסת אותה, מתה. יהושע בן לוי, משתומם. מה זה רבנו? אמר לו, מה דיברנו? אתה לא שואל אותי כלום. תזכור. תזכור מה דיברנו. אתה לא שואל אותי שאלות. אמר לו, אבל אין אבל. אתה רוצה לבוא איתי? כן, אל תשאל כלום. הלכנו לבית של איזה עשיר, אומר רבי יהושע בן לוי. נכנסנו לבית שלו, לא הציע לנו כלום, לא שום דבר. התפלל אליהו הנביא ליד איזה קיר, בום, הקיר נפל. בבית של העשיר. אמר לו, אשלונק, מה עשית? מה זה? אמר לו, אבל דיברנו, נכון? אתה לא שואל אותי מה אני עושה, אתה רק אומר לי הכל זה. הלכנו לאיזה עיירה, היה שם בית נסת, כל הבית נסת העניים, כל הבית נסת, אין אף אחד שיפרנס אותם, כל הבית נסת זה. אליהו הנביא עומד מתפלל אליהם, הלוואי ויהיה לכם פה רק ראש אחד. מה זה? אמר לו, מה זה התפילה הזאת? אמר לו, טוב, די. זהו, אתה לא יכול להסתובב איתי יותר. אתה רק שואל שאלות, אמרתי לך לא לשאול שאלות. אמר לו, טוב, הבנתי אותך, אני לא יכול להסתובב איתך, כי אני לא יכול להישאר ככה. תגיד לי, למה הרקת את הפרה של העניים? עכשיו אין להם פרנסה, אין להם כלום. מה עשית? אמר לו, תדע לך,
באותו לילה הייתה גזרה. אשתו של בעל הבית הייתה צריכה למות. אני ראיתי את זה, התפללתי עליהם, ואת מי הקדוש ברוך הוא לקח? את הפרה. השיר הזה שהיינו אצלו בבית, הפלתי לו את הקיר, אתה יודע למה? שהוא יבנה אותו, כי בתוך הקיר היה המון המון כסף שהוא לא ימצא אותו. למה? הוא לא יודע להכניס אורחים כמו בן אדם. לא מגיע לו עוד עושר. ואלה העניים של הזה, הבית כנסת, התפללתי עליהם שיהיה להם ראש אחד שיפרנס אותם, ובא אחד מן העשירים ופרנס אותם, את כל, כולם. זה מה שהתפללתי עליהם, לא התפללתי עליהם שהם ימותו, אל תדאג. אומרת הגמרא, ותדע לך, שאינה של דרכי איש, מה יאמר לקדוש ברוך הוא, מה תעשה ומה תפעל. השם, השם, הוא עושה דברים בעולם, האדם יראה אל העיניים, והשם יראה אל הלבב. הקדוש ברוך הוא עושה דברים בעולם, אנחנו לא רואים למה הוא עושה את זה. אנחנו לא מבינים לפעמים. יש איזה בחור אחד, דיוויד קוראים לו, מארצות הברית, אמריקה. תקשיבו טוב. יש לו מצווה חביבה עליו מאוד, מצווה תפילין. הוא איש עסקים, מאוד מצליח, לא כזה שומר תורה ומצוות, אבל כל החיים שלו הוא אהב איזה מצווה סבא שלו יאמר לו. לא יודע מה תעשה, תהיה דתי, לא תהיה זה. תשתי קוביות שחורות האלה, אתה לא עוזב, תזכור. השביע אותו בבר מצווה שלו. יום אחד הוא עם המזוודה, עם הבג, עם התיק, עם הזה. צריך לנסוע להגיע מדלאס לניו יורק. הוא מחכה בשדה תעופה. אמר, טוב, אני במטוס בינתיים, אני אניח תפילין. יש לו התיק של התפילין, ויש לו את המזוודה שלו, את הפגג', את ה... טוב. הוא עולה למטוס, שם את המזוודה במקום, וואי. התפילין, איפה הם? איפה שרתי אותם? בחדר המתנה, שם, איפה שהאולם המתנה של הנוסעים. רב עם הדיילות, רב עם הזה, אני יורד מהמטוס. אדוני, אם אתה יורד מהמטוס, אתה לא עולה אליו. אמר לו, אני יורד מהמטוס, אני לא רוצה עכשיו להגיע לתפילין שלי. איך? כבר 9 בבוקר לא הנחתי תפילין, אתם משוגעים? הוא אומר, את מי אני שומע בראש? את סבא שלי, אומר לי, אתה לא עוזב את התפילין. זה התפילין, אתה לא עוזב אותם. ירד מהמטוס, אמרו לו, אדוני, אין פה עוד מטוס. אמר לו, אין בעיה, אני לא חוזר. אני רוצה את התפילין, אתם משוגעים? I'm Jewish, אני רוצה תפילין! טוב, להתראות, אדוני, ביי ביי, סלמת. הלך להביא את התפילין שלו, הוא רואה כבר את המטוס, ממריא. להתראות, שלום עליכם, שלום עליכם, וביי להתראות. טיסה 747 בוינג של אחד החברות המפורסמות באמריקה, זה המטוס שהתרסק בפנטגון באירוע של התאומים. זה המטוס שנפל בתוך הפנטגון, לא בתוך התאומים, בפנטגון התרסק באותו יום של ה... 11 בספטמבר. לפעמים אתה לא יודע מה הקדוש ברוך הוא עושה לך. אתה חושב שזה שהתעקפת, זה שלא ראית, זה שלא שמעת, זה הכל מכוון. הכל הקדוש ברוך הוא עושה לך. אתה רק צריך לראות את הדברים כמו שהם. אומר דוד המלך, בינו דשא ירביצני. מה זה בינו דשא ירביצני? אומר הקדוש ברוך הוא, דשא זה ראשי תיבות. דיבור, שינה, אכילה. שבן אדם קשה לו בחיים, שבן אדם עובר עליו איסורים, הוא פחות מדבר, הוא פחות אוכל, והוא פחות יושן. יבוא אליו עכשיו איזו עסקה, עזוב אותי מעסקה, תן לי לסיים את הבעיות שלי. תן לי לסיים את איפה שאני נמצא בו עכשיו. יבוא אליו עכשיו איזה משהו, בוא יש מסיבה, יש חפלה, עזוב אותי מחפלה. תן לי לסיים את הבעיה שלי. למה? בינו דשא ירביצני. הקדוש ברוך הוא בא לפעמים, מכה את הבן אדם. ינהלני. מי מנהל את העולם הזה? קדוש ברוך הוא. נפשי ישובב, ינחני. בסוף, קדוש ברוך הוא. בסוף אני רואה שזה לטובתי. כל מה שאני עובר אי פעם, כל החיים, בדברים הכי קשים שאתם חושבים, בסוף הקדוש ברוך הוא מראה לבן אדם שזה לטובתו. כשם שמייסר איש את בנו, אב את בנו, כך הקדוש ברוך הוא מייסר אותך. כשם שאתה מייסר את הילד שלך, אתה אומר לו, לא,
ולא, ואל תעשה ככה, ונותן לו עונש, ולפעמים שם אותו בחדר חושך, סוגר את הדלת, לא נותן לו לצאת, לא זה, לא פה, לא שם, כשם שמאסר איש את בנו, ככה הקדוש ברוך הוא מאסר אותך. אבל למה אבא, אני רוצה שוקולד? אבל עכשיו אכלת שוקולד, מחר תבוא תקבל עוד. לא, עכשיו אני רוצה. לא, עכשיו? לא. מה, זה איסורים? מי מבין את זה? האבא, הילד לא מבין שהוא עושה לו את זה. למה אתה לא נותן לי? כי עכשיו אתה לא צריך לקבל. כשאתה תצטרך לקבל, אתה תקבל. עכשיו לא מגיע לך. כשם שמייסר איש את בנו, כך הקדוש ברוך הוא, מה עושה? מייסר אותך. איך יודעים אם בן אדם עובר עליו איסורים או לא? אומרת הגמרא, מה זה איסורים? בן אדם רצה להכניס את היד לכיס, במקום להוציא 10 שקל, הוציא שקל. הכניס את היד עוד פעם, אומרת הגמרא, זה איסורים כבר. הוא מתייסר מזה. יש דברים, לא עלינו, שבן אדם עושה אותם, באים אליו איסורים קשים מאוד. תכף אני אתן לכם גם לזה איזה דוגמה, אבל שתדעו לכם, יש בחור, אמר לי דווקא לא מזמן את זה, רבנו, אני לומד בכולל, 3 שעות ביום. גמרא, יושב, מה אני, כל שבוע אני עם הילדים בבתי חולים, קופות חולים, כל השבוע אני נמצא במקומות השם ירחם. מה הקדוש ברוך הוא לא רוצה את התורה שלי? לא, הוא רוצה את התורה שלך. זה לא שהוא לא רוצה את התורה שלך, הוא רוצה את התורה שלך. הוא רוצה שתשב ותלמד תורה, זה בוודאי. אבל בבית חולים, בקופת חולים, במקום הצר הזה, בין התרופות, בין הבתי מרקחת, אתה מתקרב אליו הרבה יותר מאשר בכולל. כי הקדוש ברוך הוא מחפש מה? שתתקרב אליו. דרך הגמרא יכול להיות שאתה מתקרב לשם. דרך זה שאתה לומד הלכה, יכול להיות שאתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, אין ספק. אבל איפה אתה מתקרב אליו יותר? דוד המלך אמר, מן המצר קראתי יא. במקום הצר הזה, שקשה לי, שחשוך לי, שאבא, אני לא יודע כבר מה לעשות, רק אתה יכול להושיע אותי. מן המצר קראתי יא. ענני במרחב יא. אני קורא לקדוש ברוך הוא שנקרא י' כ' ו' כ'. איפה? שאני במקום הכי צר, שקשה לי. הקדוש ברוך הוא מכניס לך לסיטואציות, כי בסיטואציות האלה אתה הכי מתקרב אליו. יותר מהכל. שימו לב, בדרך כלל, לא כל המקרים, מתי בן אדם הכי מתקרב לקדוש ברוך הוא? איפה? מתי שקשה לו, מתי שקל לו? שקשה לו. קדוש ברוך הוא לפעמים מכניס את הבן אדם למקום של קושי גדול, בשביל שיתקרב אליו. בשביל שיצעק אליו, בשביל שתבין, אף אחד לא יכול להושיע אותך חוץ ממני. לא המנהל בעבודה, ולא המפקד בצבא, ולא אבא, ולא אמא, ולא אח שלך, ולא חברה שלך, ולא אשתך, ולא אף אחד. רק הקדוש ברוך הוא יכול מה? להושיע אותי. אף אחד אחר לא. בגלל זה הוא מכניס אותך למצב הזה שנכנסת אליו. יש בן אדם רק יתחזק עכשיו. מתחיל להתחזק, להתעלות, בום. מה רבנו? איך זה קורה? אני מתחזק, קדוש ברוך הוא עושה לי את זה. למה הוא עושה לי את זה? זה נקרא איסורים של תשובה. יש איסורים של אהבה, יש איסורים גם של התשובה. שבן אדם מתקרב לקדוש ברוך הוא, אומר השם יתברך, אומר הרמב״ם, או, עכשיו הגיע הזמן לנקות אותך. לפעמים זה בכסף, לפעמים זה ברכוש, לפעמים זה בממון. עשינו כאלה דברים חמורים, שמגיע לנו דברים מאוד קשים שיקרו לנו, מה הקדוש ברוך הוא עושה? כפרת עוונות. מנקה אותנו לפעמים בדברים לא פשוטים, שקשים לנו. מה אומרים? רק לא בגוף, רק לא בנפש, רק אל תפגע לי במה? בגוף ובנפש. אומר הרבי הקדוש מקומרנה, תדע לך, אם בא עליך איסורים של פרנסה, דברים קשים, זה בגלל שפגמת בנפש שלך. מה זה בנפש? אומר הרבי מקומרנה, מצוות עשה ומצוות לא תעשה, ביטלת. לא הנחת תפילין, לא קראת קריאת שמע, לא עשית דברים,
לא שמרת שבת, זה דברים של הנפש. דברים שקשורים בנפש, תתחזק בזה. זה ישתנה בעזרת השם. אם בא לך השפלות, אנשים שמבזים אותך, אומר רבי מקומרנה, פגמת ברוח. ברוח שלך. אם עושים לך אנשים דברים רעים, אנשים פגמת ברוח. ואם חס ושלום, עשית דברים קשים מאוד, שפגמת איפה? במחשבה, פגמת בנשמה, זה המקום הכי גבוה שיש. באים איסורים על האדם מאוד קשים, מבלי לפרט אותם. אחד מהם זה מחלות מאוד קשות. דברים שהוא עבר ועשה אותם. ככה אומר הרבי מקומרנה. ועל הכל הוא אומר, על הכל בסוף יש תשובה. על הכל בסוף אתה יכול לעשות על זה תשובה. רק מה? תיזכר בדברים האלה מתי שאתה עוד חי. מתי שיש לך מה? אוויר, נשמה בפה. שאתה עוד יכול עוד לשנות. אני מבטיח לכם שאנשים ששוכבים בבית חולים, לא מעניין עוד כמה עוקבים יש להם, וכמה לייקים עשו להם, ואיזה סרטון עלה ולא עלה, ומה תפס ומה לא תפס, והאח הגדול והפח הגדול, זה לא מעניין אותם. מה מעניין אותם? לחיות. למה? כי זה הכי חשוב. תראה איך אתה מסדר את החיים שלך, שתחיה בצורה טובה. להתפלל לשם יתברך, היום זה הדבר הכי, הכי, הכי חשוב שיש. אבא, ריבונו של עולם, תיתן לי נחת. נשים, בנרות, להתפלל לאבא שבשמיים, שייתן לנו מה? נחת. כי נחת זה המתנה הכי גדולה שאפשר היום לקבל מהשם יתברך. נחת. תן לי ללכת לישון, שהכל בסדר, שאני יודע שהילדים בריאים, יש להם אוכל במקרר, יש לי קצת כסף בכיס, קצת כבוד עצמי, נחת. שיהיה לי נחת. פדה בשלום נפשי, מקרוב לי, כי רבים היו עמדי. הקדוש ברוך הוא לפעמים פודה את הבן אדם, אמרנו את זה גם מקודם, בכסף, בדברים של ממון. למה הוא פודה את הנפש שלו? יחל ישראל אל אדוני כי עם אדוני החסד והרבה עמו פדות. קדוש ברוך הוא לפעמים לוקח לבן אדם משהו, זה לא סתם, הוא פדה אותו. דוד המלך אומר את זה, צועק את זה בתהילים. תפדה אותי ריבונו של עולם. העיקר שאני אגיע אליך אבא לעולם הבא נקי, גם בעולם הזה. תפדה אותי במה שצריך. חס ושלום, לא בגוף. לא בנפש. עד הילדים. אבל איפה שצריך, אם צריך חס ושלום שיקרה משהו, שלא יקרה לנו. שיקרה לדברים של ה... שמסרנו עליהם את הנפש. יש בן אדם... מוסר את הנפש על האופנוע שלו. את הנפש, יש מישהו? בנתניה? יש לו 14 זוגות אופנוע. 14. הוא מסר את הנפש שלו על זה. אשתו אמרה לו, או אני או אופנועים. במה הוא בחר? באופנועים. אשתו התגרשה ממנו. יום אחד הוא חוזר מהעבודה, הבית ליד נשרף, אבל גם המחסן שלו נשרף. עם מה? עם כל האופנועים. הקדוש ברוך הוא מה עשה? פדה אותו. כי לא הבנת שהאופנועים זה לא האישו בחיים. השקעת במשהו שהוא אפר, אומר השערי תשובה. השקעת במשהו שלא צריך להשקיע בו. מה הקדוש ברוך הוא עשה? לקח לך את זה. בן אדם מוסר את הנפש שלו על דברים לפעמים, אישה מוכנה למסור על כל בשביל הקריירה שלה. לא בחינוך הילדים, לא במשמעת, לא באוכל שלהם, לא בכלום. שום דבר לא מעניין אותה. מה מעניין אותה? קריירה. בסוף אף אחד מהילדים לא מדבר איתה, הם זוכרים לה את זה, שעשר, עשרים שנה הם גדלו בלי אמא. למה? כי אמא מסרה מה? את הנפש שלה על מה? על הקריירה. מה קרה בסוף? הקדוש ברוך הוא במקום העבודה שלה פיטר אותה. אבל מה? עשרים שנה הייתי מנהלת פה. נכון. אבל יש דור חדש, גברת, צריך להחליף. כבר הברגים במכונה, צריך כבר לשמן אותם, זהו. הם כבר חורקים, את חורקת. אבל מה, מסרתי נפש. נכון, מסרת נפש. אבל אנשים שוכחים על מה צריך למסור נפש באמת. לא על דברים שהם זמניים, על דברים שצריכים באמת למסור עליהם נפש בעולם הזה. יש מישהו שאני מכיר אותו מצפון הארץ,
כזה דבר עוד לא שמעתם, אני מבטיח. בן אדם חוזר בתשובה מעל 10 שנים. עכשיו, החוזרים בתשובה הם חסידים. הם... רבנו, אני רוצה רק מישהי מירת שמיים. לא מישהי סתם. אין בעיה. קדוש ברוך הוא, אחרי כמה שנים, עשה שידוך פה נפל, שידוך שם נפל, שידוך זה, שידוך זו. אחרי 8 שנים הוא אומר לי, מצאתי את שאהבה נפשי. חודש לפני החתונה היא מבטלת לו. ביטלה לו את האירוע חודש לפני החתונה. שבור. אל תישבר. הכיר עוד מישהי. טי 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 טה טה טה, וואלה, איזה יופי, אישה, עירת שמיים, אדימה. שבועיים לפני החתונה ביטלה לו. שבועיים. לא להישבר, להמשיך הלאה. אנחנו בעלי תשובה חזקים. טי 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 טה טה טה, הכיר עוד מישהי. אתם לא תאמינו, רבותיי. שבוע לפני החתונה היא ביטלה לו. אמר, זהו, אם אני לא יודע, אם אני לא בתשובה היום, מה שקורה לבן אדם שמתאבד, אני, זהו. נגמר הסיפור שלי. בסוף, הכיר מישהי את מי? מישהי שגרה שני בניינים על ידו. כל החיים הוא עשה סיבובים, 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 כמו השיר הזה, סיבובים, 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 סיבובים. בסוף הכיר מישהי, שני בניינים על ידו, התחתן איתה, ברוך השם. אבל עד שהוא הגיע למצב הזה, ועד שהוא הגיע לדרגה הזאת, כמה בכי היה? כמה איסורים הוא עבר? אתם יודעים מה זה? לסגור חתונה, לבטל. לסגור חתונה, לבטל. לסגור עוד חתונה, לבטל. איפה הכסף שנזרק? לא דיברנו על הכסף. איזה כסף? לא דיברנו על הכסף, ההורים. שמחכים 10-12 שנה שתתחתן וכבר מבטלים. וואו, איזה איסורים, איזה איסורים קשים. אבל בסוף אחרי האיסורים האלה, מה קורה? מתחתנים. בסוף אחרי זה, בסוף אחרי זה, הכל השתבח שמו לעד. יש כבר 3 ילדים היום, השתבח שמו. אבל האיסורים האלה שבן אדם עובר, זה לא סתם. זה נטו נטו בשבילו. אנחנו לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא תומן לאף אחד מאיתנו פה. אבל מה שבטוח, אבא ריבונו של עולם, מה שאתה מעביר אותי, בוודאי ובוודאי שזה מה? לטובתי. בוודאי. קהל קדוש, באמת באמת שאני מקווה מאוד שמהשיעור הזה השכלנו, שקיבלנו ממנו הרבה תובנות, להבין שכל מה שקורה באמת, גם שזה לא נראה לנו, הכל זה לטובה קורה. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הוא עושה איתנו מה? בוודאי, בוודאי, לטובה. הגמרא מספרת, מסכת ברכות בדף יוד, שהיה מלך קדוש מאוד בעם ישראל. חשבו שהוא המשיח. קראו לו חזקיהו המלך. רק הגמרא אומרת שהייתה איזה בעיה איתו. כל הדור שלו ידעו תורה מאלף ועד תף. ילדים בני 6 יודעים את כל הגמרא בעל פה, רבנו. הכל בעל פה. ילדים בני 6, הלכות טומאה וטהרה ונידה, יודעים בעל פה. לא מתוך הספר היום, אבונו, אברכים. בעל פה הוא יודע להגיד לך הכל, כל המשניות, הכל בא בעל פה. הדור שלו זה דור של משיח. כולם חשבו וידעו שהוא המשיח. גם הגמרא אומרת שהוא צריך להיות משיח. ישעיה בן אמוץ, זה הנביא שבדור. הם קצת היו בסכסוך. מה הקדוש ברוך הוא עשה? עשה את חזקיהו המלך קצת חולה. אמר לו, המלך חולה, לך תבקר אותו. ומה להגיד לו? הגיע אליו ישעיהו בן אמוץ, דופק לו בדלת, המלך, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? הקדוש ברוך הוא אמר לי נבואה להגיד לך. אמר לו, מה? החולי הזה שיש לך, מת אתה ולא תחיה. אמר לו, מה זאת אומרת? שומע? מת אתה בעולם הזה, אומרת הגמרא, ולא תחיה לעולם הבא. מה לא תחיה? אתם יודעים מה חז"ל אומרים? חזקיהו המלך משיח! רק יש בעיה אחת. הוא לא הביא ילדים. הקדוש ברוך הוא, מצווה ראשונה של התורה, פרו ורבו ומלאו את הארץ. למה לא הבאת ילדים? אמר לו, תראה, אני ראיתי ברוח הקודש, שאם אני אביא ילד לעולם, אתם יודעים מה זה רוח הקודש? הוא רואה קדימה. הוא יהיה רשע מאוד! אמר לו, אני לא הבנתי, אתה מתעסק... בעניינים של הקדוש ברוך הוא?
מה כן לעשות? הקדוש ברוך הוא אמר להביא ילדים! מה אתה מתעסק בחשבונות? אמרו לו, אתה יודע מה? שהיה, בוא תקשיב רגע, תקשיב. הבת שלך, מה היא? היא רווקה, נכון? כן. אולי אני אתחתן איתה, והזכות של שנינו, אתה נביא, אני מלך, אולי זה, אולי אנחנו נבטל את זה. אמר לו, יש גזרה מהשמיים, אתה הולך למות. נגמר הסיפור של חיים. חזקיהו המלך, נגמר. הקדוש ברוך הוא אמר, מת אתה ולא תחיה, נגמר. אמר לו, בן אמוץ, ככה הגמרא אומרת, תקשיבו טוב מה אומר לו. קלה נבואתך וצא, תסיים להגיד את מה שאתה רוצה ותצא החוצה. אמר לו, למה? אמר לו, כך מקובלני מבית אבי אבא. מי זה אבי אבא? דוד המלך. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, אל יתייאש מן הרחמים. אומר העין יעקב שם למטה, מה הקשר חרב? מה הקשר זה? את מי חזקיהו המלך רואה עומד איתו בחדר? את השטן. עם החרב! שלופה ביד שלו! כמו שהגמרא אומרת במסכת עבודה זרה בדף כף, שהשטן יש לו חרב, שאיתה הוא לוקח את האנשים. רואה אותו עם חרב שלופה בידו, אומר לו, כך מקובלני מבית אבא. אפילו החרב מונחת על הצוואר של הבן אדם. אל תתייאש מן הרחמים. אסב את פניו לקיר והתפלל. והתבטלה הגזרה. למה? ביקש מהקדוש ברוך הוא רחמים. הוא הביא ילד בסוף לעולם. באמת שהוא היה רשע. אבל זה היה הציווי של הקדוש ברוך הוא. מנשה, מלך יהודה, זה הבן שלו. המלך שאומרים שאין לו חלק לעולם הבא. אחד מארבעת המלכים. של שם זה מחלוקת, אבל זה לא משנה, זה לא לשיעור שלנו. איסורים שבאים על הבן אדם שנייה לפני. שנייה לפני המיטה. שנייה לפני שאתה יודע. החיים שלך טובים, ריבונו של עולם. שתמיד יהיה מכאן טוב ואילך. אבא, ריבונו של עולם, תמיד תתפלל עליי. תפלל. שיהיה מה לי? שיהיה לי רחמים. גבר מצווה להתפלל בוקר, צהריים, ערב. שחרית, מנחה, ערבית. אישה מצווה להתפלל? אומרת הגמרא, לא. לא, אישה לא מצווה להתפלל. למה? זה מצוות שהזמן גרמה. אישה לא צריכה לעשות מצוות שהזמן גורם להם לבוא. קריאת שמע, תפילה. אומרת הגמרא, אבל היא כן צריכה להתפלל. למה? משום רחמים. גם אישה צריכה להתפלל למה? לרחמים. כל הנשים פה, הצדקניות, כל הנשים הצעירות שיושבות כאן, קהל קדוש, דבר אחד תפעלו להשם יתברך. אבא, תזכה אותי ברחמים. שיהיה לי נחת והרבה הרבה רחמים. כי הקדוש ברוך הוא אב הרחמן. ומה שהוא מביא עלינו, לא עלינו, לא על אף אחד מעם ישראל, לקבל את זה תמיד באהבה, שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל, למה? לטובה. שיהיה השיעור הזה לרפואה שלמה של ישורון בן שרה. שהשם יזכה אותו בעזרת השם לרפואה שלמה ולנס גלוי. רפואת הנפש ורפואת הגוף לכל המשפחה פה ולכל הקהל הקדוש שהגיע לכאן. ובזכותכם שיש היום שיעור תורה פה, שזה זיכוי הרבים ענק, גם בשבילי, גם בשבילכם, לשמוע ולהתחזק אפילו במעט, בלהבין ולדעת שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, עושה את זה לטובתנו. גם אם זה לא נראה לנו עכשיו שזה לטובתנו, זה נראה רע. החרדות, המחלות בנפש שיש לי, התחלואות על מה שאני עובר, למה אתה מעביר אותי את זה? אני מעביר אותך את זה כי זה לטובתך. כמה שזה נראה לך לא, אבל הכל זה לטובתך. הפחדים, הזה רבנו, אני זה. נכון, זה לטובתך אבל. כדי שמה? שתזעק אליי. שתתפלל אליי. שתבין שרק אני יכול לעזור לך. לא אף אחד אחר בעולם. לא רופא, לא דוקטור, פרופסור, אמא, אבא, חברים. רק הקדוש ברוך הוא. זה מה שתיקחו מהשיעור הזה רבותיי. שרק השם יתברך יכול מה? לעזור לנו ומה? להציל אותנו.
כי לך ישוע אבא. לך. רק לך. אני מודה מאוד, יקרב לב, המשפחה היקרה, שאירחה אותנו פה היום. דניאל הצדיק וכל המשפחה, משפחת עתיה היקרה, שהם כמובן שכולם פה קרובים ונמצאים בתוך הלב שלי, ואני אוהב אותם אהבת נפש גדולה, שהשתבח שם עולד, שעשינו פה, ומהבית הזה, השתבח שמו, מהדונמים האלה שאני פעם פה, פעם שם, יצא הרבה זיכוי הרבים, ויצא הרבה טוב, ויצא הרבה תורה, והמון הקצירים והתחזקויות, השתבח שמולד בכל הארץ והעולם, לא כי זה אני, כי זה דברי אלוקים חיים, זה סך הכל, אני בא ומקריא את זה, ומדבר איתכם על מה שאני רואה ושומע כל יום, ואני רוצה שתקבלו על עצמכם, בעזרת השם, להתחזק גם לרפואת ישורון בן שרה, זה בוודאי, אבל להתחזק בשבילכם, רבותיי. להתחזק בשבילכם. להיות קרובים לקדוש ברוך הוא בשבילכם, בשביל הנשמה שלכם. כי זה מה שבא השיעור הזה ועושה. להתחזק נטו בשבילכם. ושאתם תתחזקו בשבילכם, זה יהיה כמובן לזכותו ולרפואתו של ישורון בן שרה, שכל השיעור וכל הדברי תורה שדיברנו כאן, זה נטו, נטו, נטו לרפואתו. וגם תודה גדולה לשרה הצדיקה, שבאה ותרמה את הצילום ואת העריכה פה, להבדיל אלפי הבדלות, לעילוי נשמת אמא שלה, חביבה בת פנינה, שהקדוש ברוך הוא יעלה אותה מעלה מעלה במעלות הקדושה ובכל העולמות בגן עדן, ושיזכה אותה באמת לזכך את נשמתה, בזכות זה שהבת שלה הצדקנית אוהבת לזכות את הרבים ברחבי הארץ והעולם ועוזרת לנו בכל דבר שהיא יכולה, ומי תן והשם יתברך ישלח לה ברכה, הצלחה בכל אשר תלך, אמן ואמן. קהל קדוש, גם פה וגם בבית, מי שירצה להזמין שיעור תורה כמו שהמשפחה פה הזמינה, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033. שוב אני אגיד, 052-977-1033. קהל קדוש, תודה רבה לכם על זה שהקשבתם לי ושמעתם אותי, ומי ייתן ותמיד נתבשר בבשורות טובות, ישועות ונחמות, ונזכה שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו ברחמים גדולים ויביא את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.